שלום לכולם, אני עורך דין יאיר בירן. היי, אני יעלה כהן צדק. ואנחנו כאן ליד הכותל המערבי, ההמשך שלו, הכותל האלטרנטיבי אולי, כדי לספר לכם ולדבר איתכם על הבחירות. אבל לא על הבחירות לכנסת, אלא על הבחירות שלכם, על הבחירות שלנו, ועל חופש הבחירה שלנו, שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, לכל בן אדם, לכל נשמה, יש חופש בחירה. ובמיוחד חופש הבחירה שלנו על הילדים שלנו, ועל החינוך של הילדים שלנו, שהוא עיקרון מאוד מאוד גדול בעם ישראל, והגדת לבנך, ושיננת לבניך, ולימדתם את בניכם. בעם ישראל החינוך הוא עניין של מסירות נפש. ואני עומד פה עם יעלה, משום שיעלה עמדה במסירות נפש מול בית המשפט, אחרי שמדינת ישראל האשימה אותה בעבירה פלילית על כך שהיא בחרה לחנך את הילדים שלה באופן שהיא רואה לנכון, כמו שהיא מבינה שהקדוש ברוך הוא היה רוצה שהיא תחנך אותה. יעלה, תספרי לנו קצת. טוב, אז הסיפור התחיל כבר לפני כמה שנים, משהו כמו 5 שנים, אולי קצת יותר, והחלטתי באיזשהו שלב להוציא את ילדיי מהמערכת, כי חשבתי שהדרך הכי נכונה עבורם זה להיות עם אמא שלהם בבית. קרו כל מיני דברים בעולם ושינויים שבעקבותיהם החלטתי לעשות את הצעד הזה, וככה הילדים נשארו איתי במשך 5 שנים. ולאט לאט עם הזמן התחלתי לקבל כל מיני איומים והפחדות מצד הממסד, שאני לא בסדר, שהילדים צריכים להיות במערכת. האיומים האלה בהתחלה היו מצד ענייני חינוך, קב"סיות, נכון? קצינות ביקור סדיר, מחלקת החינוך, ובשלב מסוים גם הרווחה, נכון? נכון. באיזשהו שלב קצת יותר מאוחר גם הרווחה נכנסה לעניין, והכל בעצם ישב על הנושא של החינוך. המערכת רואה לנכון לחנך את הילדים באופן מסוים, וזה לא בעצם מתכתב עם האמונה וההשקפה העולמית הפנימית שלי. אז ככה נוצר איזשהו פער ביני לבין המערכת, בין הילדים שלי לבין המערכת, והסיפור התגלגל לבית המשפט. עד לכדי כתב אישום. יאללה, יש לי שאלה, אבל אני בתור עורך דין יודע שיש הרבה הורים שמקבלים כל מיני איומים כאלה והפחדות כמו שסיפרת, אבל רובם לא מגיעים לבית משפט. בסופו של דבר הם מפחדים. מה גרם לך לעמוד בבית משפט במסירות נפש ולהגיד לשופטת, ואני הייתי שם, אני ייצגתי את יאלה, ולהגיד לשופטת, אני נסעתי את הילדים האלה ברחם שלי, אני יודעת מה טוב להם. זה מופיע בפרוטוקול, הדברים שיאלה עשתה זה תיק שהוא תקדים, קודם כל מבחינת העמידה של עם ישראל מול גזרות, זה תיק שהוא תקדימי בכל קנה מידה, שהיא עומדת ואומרת את האמת האמיתית שבלב שלה לשופטת, ולא מתרשמת מהכוח ומהאיומים של המערכת. מה גרם לך? מה נתן לך את הכוח לעשות את זה? הקדוש ברוך הוא. זה פשוט מאוד. אז בגלל זה אנחנו פה. בסופו של דבר, גם הטיעונים שלנו בבית המשפט היו שמדובר פה בעניין של חופש החינוך שהוא קשור בטבורו לחופש הדת והמצפון. כמו שכתוב גם בהכרזת העצמאות של מדינת ישראל. מדינת ישראל תבטיח חופש דת, מצפון, חינוך, ברצף אחד. והיום בתי המשפט מדברים על חופש הדת והמצפון, אבל מתעלמים לגמרי מחופש החינוך. ובשביל זה אנחנו הלכנו לבית המשפט, ובשביל זה אני עמדתי עם יעלה, וטענו את הטיעונים שלנו, ודיברנו שם על חופש הדת והמצפון שלנו כיהודים מאמינים. לא יהודים דתיים ולא יהודים חרדים, ויש זרם חרדי בחינוך שהוא מוכר, ויש זרם דתי ממלכתי שהוא מוכר, ויש זרם חילוני כללי שהוא מוכר. אבל שיהודי מאמין, שלא מוצא את עצמו באף אחד מהזרמים האלה, בא ואומר, אבל האופן שאתם מחנכים הוא לא תואם את מה שאני מבין שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני עבור הילדים שלי, לא מאפשרים לו ואפילו רודפים אותו. ובשביל זה אנחנו כאן כדי לקרוא לכם, לתמוך בפעילות שלנו. אנחנו את התיק הזה של יעלה היינו צריכים לקחת עד לבית המשפט העליון. אפילו השופטת בתיק אמרה, זה תיק שצריך להגיע לעליון, אבל לצערנו לא יכולנו לעשות את זה, משום שאנחנו רק שנינו, אין לנו את המימון, אין לנו את האפשרות לבד. אנחנו קוראים לכם לתמוך בקמפיין הזה להגנה על האוטונומיה של המשפחה ועל חופש החינוך. אז קודם כל הקמפיין הזה כמובן לא רק עבור 2 הבנים שלי, אלא עבור זכות בסיסית שלנו כבני אדם, לגדל את הילדים שלנו כפי השקפת עולמנו. אני לא חושבת שאנחנו צריכים לבקש רשות מאף אחד איך לגדל את הילדים שלנו. כל עוד אין פה איזשהו נזק או מקרה של התעללות קשה בילדים, יש לנו את הזכות לגדל אותם כפי ראות עינינו. התיק הזה הוא אחד מיני רבים. מה שקורה בדרך כלל זה שהורים מתקפלים אל מול איומי המערכת ולא בכדי. צריך לעמוד שם בלחצים מאוד מאוד גדולים כדי לא להתקפל מול הדבר הזה. וזה מה שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים להשתמש בתמיכה שלכם כדי ליצור בסיס של עזרה ותמיכה להורים במצב הזה, עזרה משפטית,
עזרה, אפילו מבחינת מידע. יש הרבה מחקר שצריך לעשות. אני כעורך דין צריך להיכנס למחקר משפטי. יש לנו מחקר אקדמי עם חוקרים שכבר יצאנו איתם קשרים, שיוכלו להוכיח לבית המשפט את הטענות שלנו, גם בצורה אקדמית מחקרית, אבל הדברים האלה מצריכים זמן ומשאבים, ואנחנו צריכים את עזרתכם. אז בעזרת השם נעשה ונצליח. אמן, תודה רבה.